היה פעם, אבל זה עד היום ככה, ישנם חברות שעושות מדי פעם תערוכה. לוקחים, סוחרים מקום גדול מאוד, מאוד מאוד גדול, ולמקום הזה מביאים הרבה מכונות, הרבה ציוד, בכל מיני תחומים של החיים. כן? מכונות שקשורות לעבודת הקרקע, מכונות שקשורות לדפוס, מכונות שקשורות לייצור כאלה דברים וכאלה דברים. זה נקרא תערוכה של כלים מודרניים. כל כמה שנים עושים תערוכה כזאת גדולה מאוד. ישנם אנשים שמגיעים לתערוכה הזאת בתור הטיול, זה מעניין. לראות כל מיני חידושים והמצאות, כל מיני מכונות חדישות שיצאו לשוק בכל מיני תחומים. זה מקום גדול, אדם בא לשם טיול מהבוקר עד הלילה, מביא איתו אוכל, שתייה, עובר מדוכן לדוכן, מדוכן, מאולם תצוגה כזה לאולם תצוגה כזה, וכל מיני דברים שטחים בחיים, זה מעניין. הנה קבוצה אחת של אנשים החליטה שהיא יוצאת באמת יום כיף כזה, טיול, לבקר בתערוכה. אין לה אנשי עסקים, הם לא מתכוננים לקנות כלום, רק ללכת לראות. באמת, התחילו לעבור מחדר לחדר, מסתכלים על כל דבר ודבר, מתפעלים, כמה דקות רואים את המכונה הזאת, עוברים כמה דקות למכונה הבאה, וכן, זה הדרך. והם עברו את כל האולם תצוגה הענק הזה, את כל השטח של התערוכה. בסוף היום, לפני שהם יודעים כבר לצאת, הם חזרו דרך אחת המכונות הראשונות שהם ראו בדרך. והנה אחד מהקבוצה הזאת אומר לאנשים, תסתכלו פה על המכונה הזאת. כולם אומרים לו, כן, מה יש שם? הוא אומר, לא על המכונה, תסתכלו, אתם רואים שם שתי אנשים שיושבים על המכונה הזאת? הוא אומר לו, כן, שתי אנשים מתבוננים. הוא אומר, אתם לא רואים פה משהו מוזר? הוא אומר לו, מה? הוא אומר, כשאני נכנס לנו תערוכה היום ב-10 בבוקר, עכשיו כבר השעה 6 בערב, אני זוכר שהם היו פה במכונה. מה, אתם רוצים להגיד לי שמי שאנחנו נכנסנו עד עכשיו נשארים גם במכונה? אנחנו ב8 שעות גמרנו את כל התערוכה. הם 8 שעות יושבים על המכונה הזאת? טוב, בוא נשאל אותה, מה הבעיה? מה מפריע לך? על חשבונך? מה יש? הוא אומר, לא, זה סתם מעניין אותי לדעת. מה יש לאנשים לשבת 8 שעות להסתכלות על מכונה אחת? ניגשו אליהם, שאלו אותם, תגידו, סליחה, אתם הרבה שעות פה? כן, אנחנו נכנסנו לתערוכה מתחילת הזמן עד עכשיו, אנחנו כבר במכונה, לא ראינו שום דבר, רק את זה. מה, יש פה תערוכה נפלאה, הרבה דברים, למה אתם מתעכבים על זה? אמרו לו, תבינו, אמרו שני האנשים האלה, תבינו. אנחנו שנינו, יש לנו מפעל. שבמפעל שלנו מייצרים איזה דבר מסוים, שהמכונה שמייצרת זה בדיוק המכונה הזאת. שמענו שהמכונה הזאת היא חדשה, יצאה לשוק, באנו לבדוק אותה. מה יותר טוב בה מהמכונות שיש לנו, אולי נקנה אותה. כי זה העסק של החיים שלנו, המכונה הזאת. זה הפרנסה שלנו. מה מעניין אותנו מה שקורה בכל התערוכה? אנחנו באנו לתערוכה של המכונה הזאת. ואנחנו בודקים אותה מכל הכיוונים, מכל הצדדים, מה השכלולים, מה יש בה יותר טוב ממה שיש לנו, לקנות, לא לקנות. אנחנו 8-10 שעות כאן עד המכונה. זה המשל. זה לא רק משל, זה גם מציאות. אומרים בעלי המוסר, שימו לב טוב, האדם זה מכונה. מכונה משוכללת מאין כמוה שהקדוש ברוך הוא הוריד לעולם. מי שמרגיש שהמכונה שהשם נתן לו, שנקראת האדם, זה מפעל חייו, כל החיים שלו יתעסק עם המכונה הזאת. איך לטפל אותה, איך לייעל אותה, מה רוצים מהמכונה הזאת, מה התכלית שלה, מאין הוא בא, לאן הוא הולך, מה תפקידו, הכל, זה החיים שלו. אז האמוראים הקדושים התייחסו לחיים שלהם כאל מכונה שזה החיים שלהם, זה המפעל של החיים שלהם, לא מעניין אותם שום דבר אחר. כשבאה התורה הם למדו, הגיעו לפסוקים האלה, שהתורה מלמדת על הסיפור של יוסף ואחיו, התחילו המורים לחשוב, מה זה אומר לנו? הרי כל החיים שלנו זה לתפעל את המכונה שלנו. הרי אם אנחנו נלמד מתוך התורה דברים שיכולים לשפר ולייעל את התפקוד שלנו בעבודת השם, זה הדבר שאנחנו מחפשים כל הזמן. התורה לא, זה לא איזה סיפור. נתאר לעצמנו, נניח אם היינו זוכים ואנחנו היינו נמצאים במעמד הזה של יוסף ואחיו. הוא היה שם הרבה התרגשות, הרבה בחיות ודמעות, והיינו בטח גם אנחנו בוכים, נכון? היינו מאוד מתרגשים מזה, מאוד. אחר כך היינו הולכים הביתה, ועוד איזה שעה, שעתיים היינו עדיין ככה מתרגשים, מספרים לבני ביתנו מה היה, אבל אחרי 3-4 שעות מה היה קורה? היינו שואלים את האישה, נו, מה הכנת היום לאכול ארוחת צהריים?
חוזרים בשגרה, נכון? למה? כי הייתה פגישה שם, זה לא קשור אליי, זה היה מרגש מאוד, היה מאוד משהו מיוחד, אבל זה לא נוגע לחיים שלי. אבל המוראים 2000 שנה אחר כך הזדעזעו מזה. הם לא היו שם בפגישה, אבל הם הבינו מה הפגישה הזאת אומרת לנו. המכונה הזו שייכת לנו, אנחנו בודקים אותה טוב טוב. ומה הם הסיקו? תראו מה זה, יוסף מוכיח את השבטים, האחים הגדולים, שבטי קה, והאחים לא יכלו לענות מפניו, כי נבהלו מפניו, האחים נבהלו. האחים, תראו מה זה האחים? יכלו להרוג את כל מצרים, אנשים גדולים, צדיקים, אנחנו לא יכולים לדמיין בכלל מי הם, מה הם. והאח שלהם הקטן מוכיח אותם, הם משתתקים, אין להם מה לדבר. חמור מוכיח את בלעם, חכם שבמות, אין לו מה לדבר. אז אנחנו נבוא לפני בית דין של מעלה, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, יהיה לנו מה לדבר. מה נעשה אז? זה היה להם במוח כל הזמן, הם חשבו על זה, הלוך וחזור כל הזמן, זה ליווה אותם כל ימי חייהם. זה לא סתם סיפור של איזה מפגש היסטורי מרגש שהיה, נגמר הסיפור העצוב הזה של יוסף ואחיו, סוף טוב, הכל טוב, ברוך השם, נפגשו, לא קרה ליוסף שום דבר, קצת בכו, המשיכו הלאה. לא! יש פה תוכחה, יש פה הנהגה לחיים, תתבונן בחיים שלך. כל דבר ודבר שאדם עושה ייתן אז דין וחשבון. זה עולם אחר. כשאדם מסתכל על הדברים בצורה כזאת, אז זה אחרת לגמרי. תוכחות כאלה שנקבל מהקדוש ברוך הוא, זו תוכחות שאנחנו לא נדע ונוכל לעמוד בהן. לכן, אם האחים הקדושים טעו, הבינו שבאמת הם טעו, והם חשבו שיוסף רוצה למלוך עליהם. המלוך תמלוך בנו, המשול תמשון בנו. מה קרה בסוף? זה בדיוק הייתה נבואה כל החלום הזה. כל דבר מהחלומות תתגשם עד הפרט האחרון. אז אנחנו האחים הצדיקים הגדולים, טעינו. אתם יודעים מה זה שיוכל לבן אדם את הטעות של החיים שלו? יבוא בן אדם לבית דין של מעלה, ויראו לו ש50, 60, 70 שנה הוא חי בטעות. האחים הבינו 22 שנה הם חיו בטעות. 22 שנה הם היו בטוחים שהם צודקים במה שהם עשו. וברגע אחד תפחה הקערה על פיה. איזה... פרחה נשמתם. פרחה נשמתם. ממה פרחה נשמתם? מהתרגשות, מדמעות, מבכי? לא. בושה וחרפה. אם טעינו 22 שנה, מי יודע אם לא טעינו כל החיים? מה נעשה בבית דין של מעלה? בן אדם חי כל החיים בתירוצים. כל החיים שלו תירוצים. כתוב בתנת ואליהו. פעם אחת מספר אליהו הנביא, תנת ואליהו זה סיפורים של אליהו הנביא. פעם אחת הייתי מהלך וראיתי אדם שבא לקראתי והיה מתלוצץ. ככה אחד כזה, קל דעת מהשוק. צוחק וזה, נעמה מבסוט מהחיים, לא יודע מילה של תורה, לא יודע כלום. אמר לו אליהו הנביא, אמר לו בוא רגע, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן רבי. אמר לו תגיד לי, מפני מה אין אתה לומד תורה? למה אתה לא לומד תורה? אמר לו תורה? אין בי בינה, אין בי שכל, אני יכול ללמוד תורה? זה רק צדיקים, רק אדמו"רים לומדים תורה. אני לא אדמו"ר ולא בן של אדמו"ר, מה אתה רוצה ממני? אמר לו אליהו הנביא, אמור לי מה מלאכתך. מה אתה עושה? מה אתה עובד? אמר לו דייג אני. אומר לי דייג? תסביר לי מה זה דייג. אומר לי בבוקר אני קם מוקדם והורג וטובה רשתות מיוחדות. איך להרוג אותם, באיזה רווחים ואיזה צורה, כן? ומשליך אותם לים. והוא מתחיל להסביר לו באיזה מומחיות הוא תופס את הדגים וכו' וכו'. אמר לו יא נביא, לזה נתן לך הבורא בינה וללמוד תורה, לא נתן לך בינה. חי הדייג הזה כל ימי חייו עם הרשתות יעלו לבית דין של מעלה. אחרי אריכות ימיו ושנותיו יגיד לו הקדוש ברוך הוא, בינה לזה היה לך, לזה לא היה לך. ואז באותו רגע בן אדם יבין שכל חייו הוא חי בטעות, שקר. הפסיד את כל החיים שלו, מה הוא יענה? אומרים בן אדם, שמע, בוא תלמד דף גמרא. אומר לך, דף גמרא, כל דף יש איזה 30-40 מילים בארמית. עד שאני לומד את המילה הראשונה, כשאני מגיע למילה השנייה, אני שוכח את המילה הראשונה. מגיע למילה השלישית, אני שוכח את השתיים שלפני כן.
מגיע למהלך של הרב, אני שוכח את המהלך של אביי. איך אפשר לזכור את הכל? לא יכול. בעוד יש איזה רש"י, ותוספות, ורמב"ן, ומהלך של הרמב"ם, ומהלך של הרשב"א. תגיד, מה, אתה חושב שאני גאון? לא, זה לא בשביל. לא בשביל. טוב, מה אתה עובד? יש לי חנות מכולת. זה הכל אדם פשוט, חנות מכולת. תגיד לי, כמה דברים יש לך בחנות מכולת, שואלים אותו? כמה פריטים יש לך? רק לחם יש לו 10 סוגים. עוד שמן, 4-5 סוגים. סוכר, עוד כמה סוגים. זה כמה סוגים, זה כמה חברות. אומר לך, בערך 3-4 אלף של פריטים. ואם יבוא אליך מישהו יגיד לך, אני רוצה קמח כזאת, ישר תרוץ תביא לו. מאיפה אתה זוכר איפה כל דבר נמצא? 3-4 אלף פריטים בראש שלך, הכל. הכל. תקלשו לפעמים, מנהל של חנות, טמבור. אתם יודעים מה זה טמבור? קוראים לזה? לא רק צבע. כל הדברים, כלי עבודה. אתה יודע כמה חפצים יש לו שם? כמה סוגים של ברגים ומסמירים יש לו? מכונות? כמה צינורות? כמה דברים? אלפים! הוא זוכר הכל. הכל. אתה אומר לו בורג 5? הוא אומר לך בורג 5. בורג 12? חוט חשמל עובי כזה? כזה. הוא יודע כל מקום איפה נמצא, בדיוק טק, טק, טק. מדהים, אדם נכנס לשם לספר מוסר. ריבונו של עולם, איך הוא זוכר את הכל? כי זה החיים שלו. זה החנות שלו, זה המפעל שלו! כשתרגיש שהדף גמרא זה המפעל של החיים שלך, יהיה מקום בשכל לשם. אני מבטיח. אין ספק. למה אתה לא נכנס לך דף ראש לגמרא? כי זה לא שלי, זה לא החיים שלי. יש חיים אחרים. זה התוכחה שהשם יוכיח את הבן אדם. כל החיים שלך השקעת בהבל וריק. ונניח שאתה צריך להביא פרנסה הביתה, ובזה אתה עובד. אז מה? אבל מה בראש שלך? העבודה בראש שלך? או התורה הקדושה בראש שלך? אם התורה הקדושה הייתה בראש שלך, ברגע שהיית גומר לעבודה, היית רץ לבית מדרש, פותח ספר ולומד מה שאתה יכול, מה שאתה מסוגל. היום כך, מחר כך, מחרתיים כך, עוד שבוע, עוד חודש, תראה שאתה מתקדם. כמו שבעבודה שלך התקדמת, לא ביום אחד למדת את העבודה, גם תורה, לא ביום אחד תלמד. הוא בא יום, יומיים, אחר כך מתייאש, הולך, למה? די, לא יכול, התפוצץ לי המוח. מה קרה? בעבודה לא התפוצץ לך המוח? לא, העבודה זה כסף, תשמע, זה החיים שלי, זה הבריאות שלי, איך אומרים, זה מה? והוא אז מביא לך מאמרי חז"ל, תשמע, אם אין קמח, אין תורה, ואשרי הנהנה מגיע כפיו, ותמיר שמיים, מצטט לך את כל הש"ס, את כל המשלים, כולו יודע, הכל. פתאום את כל זה הוא יודע. הכל יודע. יבוא הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה, שם אין תירוצים, שם יראו לבן אדם איזה חיים של שקר חיית. כמה זה היה חשוב לך וזה לא היה חשוב לך. מה שהיה חשוב לך השקעת. מה שהיה חשוב לך היה לך זמן, והיה לך כוח, והיה לך שכל. אבל הדברים שלי, אומר הבורא עולם, לא היה לך זמן, ולא היה לך כוח, ולא היה לך שכל, ולא היה לך סבלנות, וזה לא בשבילך.